פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת כי תישא. הפרשה יש בה כמה וכמה מצוות, עניין מצוות מחצית השקל, כיור הנחושת, שמן המשחה, קטורת, מצוות השבת מופיעה כאן בפרשה, אבל הנושא המרכזי שמופיע בפרשה הוא נושא חטא העגל. כותב המוגן אברום בסימן תף כף חטא להלוכה, נהגו שהלוי קורא כל פרשת העגל, לפי ששבט לוי לא היו במעשה העגל. היסוד שכותב כאן המוגן אברום מופיע גם במוגן אברום במקום אחר בסימן קוף למד חטא בשם ספר חסידים, שלא קוראים לעיוור או פיסח את פרשת שבור וכל הנושאים שקשורים לפסולי הכהנים, כדי שלא לבייש את אותו אדם שיש בו מום, ולכן לא קוראים לתורה לחטא העגל אלא אחד ששייך לשבט לוי, היות והכהנים היו בחטא של העגל, והיות וישראל היו בחטא של העגל, ורק שבט לוי לא היו בחטא של העגל, אז לכן נוהגים שהלוי עולה לחטא העגל, למרות שבעדות המזרח לא נוהגים את זה. אבל כך כותב המוגן אברום להלוכה. כותב המוגן אברום הלאה, ונהגו לקרוא פרשת העגל בקול נמוך להראות שמתחרטים על זה. כותב הפרי חודש, אף על פי כן צריך לראות שכל הקהל ישמעו את קריאת התורה. בשנה פשוטה, בשנה שאיננה מעוברת, קוראים בדרך כלל את פרשת כי תישא יחד עם פרשת פרה, כי זו הפרשה השלישית מתוך ארבעת הפרשיות שקוראים בחודש אדר. אבל השנה בסייעתא דשמיא, השנה מעוברת, אז כל הפרשיות של חודש אדר נדחות לחודש הבא, ולכן קוראים השנה את פרשת כי תישא כשלעצמה, כי בדרך כלל כשזה מחובר זה מסתדר עם דברי חז"ל, מה שרש"י מביא פרשת חוקת, תבוא האם ותקנח צועת בנה, שפרשת פרה היא המחפרת על נושא של חטא העגל. אבל השנה אנחנו לא מחברים את שניהם, בגלל שפרשת כי תישא היא בפני עצמה, ופרשת פרה נקרא כבר בחומש ויקרא, ולכן נעמוד היום בסייעתא דשמיא על חטא העגל במבט שהאירו לנו רבותינו בעלי המוסר, ללמוד מזה הלכה למעשה לחיי היום-יום. חטא העגל מתחיל מהעניין שהתורה אומרת, וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר. ויקהל העם על אהרון ויאמרו אליו, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו. כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. מביא רש"י את דברי חז"ל במדרש, כי בושש לשון איחור. פעמיים בתורה מופיע המילה בושש, כך מופיע בעל הטורים במקום, בית במסורה, הראשון כי בושש משה, והשני מופיע אצל סיסרא, כאשר אם סיסרא ממתינה לו, והיא אומרת, מדוע בושש רכבו לבוא? אומר בעל הטורים, מה התם מת? כמו שראית אצל סיסרא שהוא מת, הוא לא חזר, ואז האמא שלו ידעה שהוא מת, הפכה היו סבורים שמת. גם כאן עם ישראל היה סבור שמשה רבינו הסתלק מן העולם. אנחנו נראה בעזרת השם בסוף השיעור שהמדרש מוצא מקום נוסף, רק לא המילה בושש, אלא המילה בוששו. והמדרש מחבר את זה, מה שמופיע אצל אדם הראשון, אבל נראה בעזרת השם לנדר בהמשך. רש"י מביא את דברי חז"ל, כשעלה משה להר, אמר להם, לסוף 40 יום אני יורד. כסבורים היו שאותו היום שעלה מן המניין הוא, והוא אמר להם, שלמים, 40 יום ולילו עמו. הוא התכוון ל-40 יום שלמים. ויום עלייתו של משה רבינו אין לילו עמו, ביום שהוא עלה לא היה הלילה ביחד איתו. שהרי אומר רש"י, בזין בסיוון עלה, נמצא 40 יום ב-17 בתמוז, ובט"ז בתמוז בא השטן וערבב את העולם, והראה להם דמות חושך ואפלה וערבוביה, לומר ודאי מת משה. אמר להם מת משה שכבר בא 6 שעות ולא בא. זה מה שרש"י מביא את דברי חז"ל.
מה מקור הטעות של עם ישראל? כותב בעל האפלואה בספרו פנים יפות בפרשת נוח, שעד מתן תורה היה הלילה הולך אחר היום, שנאמר יום ולילה לא ישבוטו. קודם כל היה ביום ואחרי זה היה בלילה. לאחר מתן תורה שינו את סדר היום, שנאמר מערב עד ערב תשבטו שבתכם. היום מתחיל מהלילה הקודם. אומר בעל האפלואה, עם ישראל היה רגיל לחשב את היום מעלות השחר. מעלות השחר, ויות וכל עליותיו של משה היו בהשכמה, אז הם חשבו שהיום שעלה משה רבינו לשמיים הוא מן המניין, זה חלק ממניין הימים. ולכן הם טעו לחשוב שהיום הזה נחשב מן המניין, והם חישבו אותו במניין ה-40 יום, ולכן כאשר הוא לא הגיע, הם החליטו לבוא ולעשות את העגל. והם לא ידעו שלאחר מתן תורה השתנה החשבון, ומתחילים לחשב את היום מהערב. ואז היות והיום הזה לא נחשב כיום שלם, אם היום הזה לא נחשב כיום שלם, ממילא אי אפשר לחשב את זה במניין ה-40 יום. עד כאן דברי בעל האפלואה. המדרש רבה, בפרק מ"א באות ז', אומר שהשטן הצליח כך לבלבל את ישראל, שמשה רבינו נסתלק מן העולם, עד שכל אחד ראה בעיניו את משה רבינו שהוא תלוי בין שמיים וארץ, שנאמר כי זה משה האיש לא ידענו מהיה לו. בכל מקום ומקום שכתוב זה, זה מורה באצבע. כמו שכתוב בקידוש החודש, החודש הזה לכם ראש חודשים. כתוב במעשה המנורה, וזה מעשה המנורה. בכל מקום שכתוב זה, זה מורה באצבע. אומר המדרש, כך היה גם אצל משה רבינו. הם ראו אותו תלוי בין שמיים וארץ, וכך הצליח השטן לבלבל אותם, שמשה רבינו בעצם לא יחזור יותר. מה עשו עם ישראל בשעה שהם ראו שמשה רבינו לא חוזר? כולנו יודעים את דברי הגמרא במסכת סנהדרין בדף זין. הגמרא מספרת שהם ניקלו על אהרון ועל חור, וחור נמצא עומד בפניהם במדרש רבה. במדרש תנחומה כתוב שעמד עליהם חור ואמר עליהם, קציעי צווארי, אתם חסרי ראש. אין אתם נזכרים מה ניסים עשה לכם הקדוש ברוך הוא? איך אתם באים עכשיו לדרוש לעשות עגל? וביטא אותם, התבטא עליהם חור בביטויים קשים, והלכו והרגו אותו. בגמרא במסכת סנהדרין כתוב, אמר רבי בנימין בר יפת, אמר רבי אלעזר, ראה חור שזבוח לפניו. אמר, אם לא ישמע להם עכשיו, אם אהרון לא ישמע למה שיגידו להם, מה שיגידו לו ערב רב, הם יעשו לו בדיוק מה שהם עשו בחור. ואז יקוים בהם אם יארג במקדש השם כהן ונביא, ואז לא יהיה להם יותר תקנה. אמר מוטב דלעבדו לעגל, אמר אהרון, יותר טוב שיעשו עגל, אפשר הבי להו תקנה בתשובה. אולי יהיה להם תקנה על ידי תשובה, כי אם יארגו גם אותי וגם את חור, יקוים בהם יארג במקדש השם כהן ונביא, ואז לא תהיה תקנה. עד כאן דברי הגמרא. במדרש, בפרשת בעלותך כתוב חידוש גדול מאוד. אנחנו תמיד ידענו שהיחיד שהסתלק לבית עולמו בשעה שעשו את העגל היה חור. ראה את חור זבוח לפניו. אבל במדרש תנחומה, פרשת בעלותך באות י"ד, מופיע הסיפור כפי שהיה בחטא העגל בהרחבה רבה. וירא העם כי בושש משה, אין בושש אלא לשון שהייה, שנאמר מדוע בושש רכבו לבוא. מדוע איחרו פעמי מרכבותיו, פסוק שמופיע בספר שופטים. נתכנסו כל ישראל אצל הזקנים. בתחילה באו כל עם ישראל אצל הזקנים, אמרו להם, משה התנה עמנו שירד לסוף 40 יום, וארבעי יום חלפו ולא ירד, ושש שעות יותר, ואין אנו יודעים מה היה לו, אלא קום עשה לנו אלוהים. כיוון ששמעו כך, אמרו להם, למה אתם מכעיסים למי שעשה לכם את כל הניסים והנפלאות? ולא שמעו עליהם והרגום. המדרש כאן אומר שהערב רב הרגו את כל ה-70 זקנים, וחור שעמד כנגדם בדברים קשים עמדו עליו והרגו. נתכנסו כל ישראל על אהרון בטקסים גדולים, שנאמר ויקהל העם על אהרון, ואמרו לו, למה אתה יושב? אמר רבי יצחק, ורוח הקודש צובחת, צניתי כעל מרעים, ועם רשעים לא אשב. קום עשה לנו אלוהים, אמרו הערב רב, ואם לא, אנו עושים לך כזה, כמו שעשינו לחור. כשם שעמדנו על חור והרגנו, כך אנחנו עושים לך אם תימנע ממנו.
כיוון שראה אהרון מה עשו לזקנים ולחור, נתיירה הרבה. הוא התחיל לפחד הרבה שנאמר, ויער אהרון ויבן מזבח לפניו, ויבן מלשון בינה מזבוח. ומניין שהרגו לזקנים ולחור, מאיפה יודעים דבר כזה, עד עכשיו ידענו שרק חור נהרג. שכן ירמיהו מוכיח את ישראל שנאמר, גם בכנפייך נמצאו דם נפשות אביונים נקיים, לא במחתרת מצעתים כי על כל אלה. פסוק שמופיע בספר ירמיה בפרק ב'. שואל המדרש, מה על כל אלה? בשביל אלה אלוהיך ישראל. מה פרה להם הקדוש ברוך הוא שנאמר ויגוף השם את העם? אחר זמן, כשסלח להם הקדוש ברוך הוא אמר למשה, אספה לי 70 איש, תחת אותם 70 שנהרגו על קדושת שמי. כאן מופיע במדרש שלא רק חור נהרג, אלא כל 70 זקנים נהרגו על קידוש השם, בשעה שהם ניסו למנוע את הערב רב מלעשות את העגל. כשאנחנו מתבוננים בחטא העגל, זה אחד הדברים הנפלאים, שנפלאים מבינתנו להבין מה בדיוק קרה לעם ישראל, שהם החליטו לעשות את חטא העגל. כולנו יודעים שבחטא העגל חטאו בסך הכל 3,000 איש. כאשר משה רבינו לקח, אמר מי להשם אליי, ואסף אליו את כל שבט לוי, ואמר לעבור משער לשער במחנה ולהרוג את כל מי שהיה בעגל, אנחנו יודעים שהם הרגו והסתובבו והרגו בסך הכל 3,000 איש. אבל כולנו יודעים שעם ישראל בכללותו ישב מן הצד ולא עשה כלום. כותב האור החיים הקדוש שעיקר התביעה שהקדוש ברוך הוא תבע את עם ישראל ואמרו ביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם, למרות שעם ישראל לא עשה את העגל, אבל הקדוש ברוך הוא הייתה לו תביעה למה עם ישראל ישב מן הצד ולא עשה כלום. עם ישראל יכל ללכת למחות כנגד המעשה הזה, ועם ישראל לא עושה כלום. 597,000 איש, גברים מבין 20 עד גיל 60, יושבים מן הצד ולא עושים כלום. ואומר האור החיים הקדוש, זאת התביעה שהייתה לקדוש ברוך הוא, איפה חובת המחאה שהייתה לעם ישראל כנגד חטא העגל. וכולם עומדים ותמהים, מדובר כאן על עם שיצא ממצרים, מדובר כאן על עם שראה את עשרת המכות, מדובר כאן על עם שראה את הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני, מדובר על עם שראה את הקדוש ברוך הוא בקריאת ים סוף, עד שכל אחד ואחד הורה באצבע ואמר, זה כלי וענווהו. אז איך אנחנו יכולים להבין מצב כזה שעם שיצא ממצרים, עם שראה כל כך הרבה ניסים, עומדים ליד 3,000 איש שרוקדים מסביב לעגל, ואומרים לעגל, אלה אלוהיך ישראל אשר אלוך מארץ מצרים, ועם ישראל יושב מן הצד פסיבי, לא עושה שום דבר, לכאורה לא מתקומם כנגדם, לא מביע מחאה, לא עושה כלום. וכולם תמהים מה מונח כאן בעניין הזה, למה באמת עם ישראל ישב מן הצד ולא עשה כלום. חשקוש גדול נוסף מופיע במדרש שוחר טוב בתהילים בפרק ג', זה מופיע גם כן בירושלמי, שלא רק עגל אחד עשו, אלא 13 עגלים עשו. עגל לכל שבט ושבט, ועגל אחד מרכזי. 13 עגלים הם עשו בשעה שהם עשו את חטא העגל, לכל אחד מהשבטים עגל, ועוד אחד דימוס מרכזי, עוד אחד היה במה מרכזית של עגל. כתוב בחז"ל, מופיע בירושלמי, למרות שבתהילים כתוב שזה היה שור אוכל עשב, אבל בירושלמי כתוב שהם נתנו לעגלים לאכול מן המן שירד באותו בוקר. העגלים האלה אכלו זיו שכינה שנתגשם. נתנו לעגלים האלה לאכול ממאכל של מלאכי השרת, זיו שכינה שנתגשם. אין לנו מושג מה זה המן, אבל את המן הזה נתנו לאכול לעגלים. וכולם עומדים ותמהים, הייתכן איפה דור דעה, אותו דור נעלה שהגיע לפסגות עד שאמר הקדוש ברוך הוא, מי גילה רע זה לבניי, שמלאכי השרת משתמשים בו, נעשה ונשמע. העם שעומד למרגלות הר סיני ורואה את הקדוש ברוך הוא יורד עם 22,000 מלאכי השרת, וכל אחד מקבל כתר על ראשו, שני כתרים על ראשו, ועם ישראל הולך ועושה עגל, 3,000 איש רוקדים מסביבו, מסביב לריקוד של אלה אלוהיך ישראל, ו-597,000 איש עומדים מן הצד לא מגיבים. השאלה מתעצמת והולכת, משום שבספר דברים כתוב שבשעה שעם ישראל עשה את העגל, הר סיני היה עדיין בוער באש. הר סיני בוער באש, הם עדיין הרושם של מעמד הר סיני היה בפניהם,
והם עדיין רוקדים מסביב לעגל. איך אנחנו יכולים להבין דבר כזה? כדי להבין את היסוד הזה, אולי אני אקדים הקדמה, למשל, שאמר לי ידיד שלי, ואני חושב שהמשל הוא לא נכון, אבל המשל הוא בא להמחיש לפחות מה היה המצב של עם ישראל ברגע הזה שמשה רבינו כביכול הראה להם, השטן, שמשה רבינו הסתלק מן העולם, איך הרגישו עם ישראל באותה שעה. הוא המשיל לכך משל, נאמר את דבר ראשון את המשל, ואחרי זה נראה למה הוא לא נכון. הוא רצה להציג לי את המצב של עם ישראל באותו רגע. הוא אמר דוגמה יפה. נתאר לעצמי שרוב הנוכחים כאן נסעו אי פעם בחיים שלהם בג'מבו. מטוס נוסעים, 450 איש נמצאים בתוך מטוס, המטוס ממריא, נוסעים בארצות הברית. יש 12 שעות נסיעה, אחרי שעתיים של נסיעה פתאום שומעים קריאה של הקברניט, של ראש הדיילים, שיש לו הודעה חשובה למסור, בצער רב וביגון קודר, ברגע זה הטייס הראשי נפח את נשמתו, כשהוא יושב ליד ההגה, והוא כרגע עשו לו החייאה, החייאה לא הצליחה, והוא מת. המטוס נשאר ללא טייס. הטייס המשנה שיושב לצידו, הוא נפגע חרדה. והיות והשותף שלו לטיסה מת, הוא נכנס לחרדה, ואז הוא לא משותק, הוא לא מסוגל לעשות כלום. מבקש הדייל הראשי, אם יש במטוס אולי, יש פה מישהו שיודע להטיס, אז שיבוא בבקשה לקדמת המטוס ויעזור להם להנחית את המטוס בניו יורק. נו, תארו לעצמכם איך האווירה במטוס. יושבים 450 איש במטוס, כאשר אין שם אפילו אחד שיודע להטיס את המטוס, הטייס מת, המשנה לטייס, נמצא באלם קרב, ולא יודעים מה לעשות, יש עכשיו 10 שעות עד ניו יורק. נו, מה עושים עכשיו 450 איש במטוס? כל אחד פותח ספר תהילים, מתחיל להגיד תהילים, חלק כותבים בידוי, חלק מנסים להתקשר הביתה, להיפרד מכל המשפחה, מה יש להם לעשות? יש להם 10 שעות, הם יודעים שהם לא יישארו באוויר. אבל השאלה איפה ינחתו ומה תהיה הצורה? סיפר לי חבר שהוא היה פעם אחת בטיסה, שבאמצע הטיסה המטוס נכנס לכיס אוויר. והיה כיס אוויר כזה ממושך, לא איזה 2 דקות. 3/4 שעה שהטייס הכריז, רבותיי, אנחנו נכנסים עכשיו לכיס אוויר, שאף אחד לא יעיז לקום מהמקום, צריכים רחמים גדולים כדי לצאת מזה בשלום. והטייס ככה הכריז, אומר, רבותיי, שכל אחד יפתח את התהילים ויגיד תהילים. קם ירושלמר אחד מהמקום, הפך את הכובע, אומר, צדקה תציל ממוות. דבר ראשון הוא יחצה את הטיסה. הוא אומר, עד שימחתו, דבר ראשון יחצה את הטיסה. נמצאים 450 איש בג'מבו. אין טייס, אין טייס משנה. מה קורה? אין מי שינחית את המטוס. מה קורה? אנשים אין להם מה לעשות. הדבר היחיד שיכולים לעשות זה רק להתפלל, לצעוק לקדוש ברוך הוא ולבקש רחמי שמיים, שהקדוש ברוך הוא יעזור, שזה שיקח את שרבית הטיסה יבין מה מדברים עליו עם מגדל הפיקוח, וידח להנחית את המטוס בשלום בנמל התעופה. מה יש עוד לעשות? נתאר לעצמנו שבמטוס פתאום בא בן אדם ואומר, רבותיי, יש לי כוחות שבכוחות האלה אני יכול לברוא איזושהי דמות מסוימת, והדמות המסוימת הזאת יכולה להנחית את המטוס בלי שום בעיה. אני צריך שכל אחד ייתן לי 100 דולר. אם אני אוסף פה מכל האנשים 100 דולר, אני עושה איזשהו קוץ מסוים ואני מוציא איזושהי דמות שתנחית את המטוס. ישלמו או לא ישלמו? בטח ישלמו. מה יכול להיות? איך אומר, אם לא יועיל, לא יזיק, מה יכול להיות? הרי בין כה נופלים. אז אם הוא אומר שיש מישהו שיכול להנחית את המטוס, הרי בין כה 100 דולר לא יישאר אצלנו. אז מה זה משנה? ניתן לו את זה, מה יכול להיות? אמר לי החבר שלי שזה בדיוק מה שהיה שם בעגל. משה רבינו איננו. משה רבינו הוא זה שהוציא אותם ממצרים. משה רבינו הוא זה שהוביל אותם בכל 10 המכות. משה רבינו הוא זה שהדריך אותם בכל התקופה שהם היו במצרים. משה רבינו הוא זה שהעביר אותם את הים. בזכותו של משה רבינו יש מן. ופתאום משה רבינו לא חוזר. אומרים, רבותיי, אין טייס. אין מי שיכול עכשיו להוביל אתכם. אין. היו שם במדבר, אומר המדרש תנחומה, היו במדבר 2 קוסמים.
ינוס וים ברוס, שני קוסמים שאלה היו הקוסמים של פרו. הבאו ואמרו, רבותיי, לא להיות בלחץ. אנחנו יכולים ליצור לכם משהו כמו משה רבינו. נו, במצב כזה, שנמצאים במצב של חוסר עוני מוחלט, משה רבינו איננו. משה רבינו איננו, באים שניים, מציעים פתרון, למרות שהפתרון נראה משונה, אבל במצב כזה שאתה נמצא בחוסר עונים, אומר, מה יכול להיות? שיהיה גם זה. כך ניסה להסביר לי, ידיד שלי, מה בדיוק היה בחטא העגל. המשל הוא נפלא, הסיפור הוא יפה, אבל הוא לא נכון. למה הוא לא נכון? א' כל, זה היה ברצפה, זה לא היה באוויר. זה ההבדל היחיד, שאין לאיפה ליפול, כי הם עמדו על הקרקע. וההבדל הנוסף הוא שמשה רבינו השאיר הוראות אם הוא לא חוזר. הנה אהרון וחור אומר, מי בא על דברים, ייגש עליהם. הוא השאיר הוראות. רק שהערב רב סירבו לקבל את ההוראות שאהרון וחור אמרו. הם אמרו, תמתינו עד מחר. והם סירבו לקבל את ההוראות. אם ככה נשאלת השאלה, אז איך מסבירים את זה? איך אנחנו מסבירים שאנשים 597 אלף איש עומדים מן הצד ולא עושים כלום? איך אנחנו יכולים להבין תופעה כזאת? על השאלה הזאת עומד הגאון רבי חיים שמולביץ בספרו לקט שיחות מוסר בשנת תשל"א מאמר י"ג. אומר שם רבי חיים שמולביץ את היסוד שהכותרת שלו איבוד עשתונות. זה הכותרת שעליו מדבר רב חיים שמולביץ. אנחנו בעזרת השם רוצים ללמוד מכאן יסוד מסוים. כותב רב חיים שמולביץ שכל ההצלחה שהייתה לסטרא אחרא, ליצר הרע, להצליח לדרדר את עם ישראל, לעשות את העגל, נובע אך ורק מסיבה אחת. והסיבה היא, הוא הצליח לגרום בעם ישראל איבוד עשתונות. וברגע שאדם מאבד את העשתונות שלו, הוא אומר, אל תתפלא שהוא עושה דברים שהם בלי היגיון לחלוטין. למרות הוא אומר שבן אדם באופן רגיל, אם תשאל אותו היית עושה דבר כזה, הוא אומר, אני בחיים לא הייתי עושה דבר כזה. אבל ברגע שהוא נמצא באובדן עשתונות, אל תתפלא אם הוא עושה פעולות מסוימות שאין להם היגיון. רב חיים שמולביץ מתחיל, למרות שיש עוד קודם לכן, אבל הוא מדלג על זה, אנחנו בעזרת השם נחזור לזה. הוא מביא את מה שעשה ראובן. ראובן, לאחר שרחל אמנו השתלקה לבית עולמה, לקח יעקב אבינו את מיטתו ושם את מיטתו באוהלה של בלהה, שפרת רחל. ראה את זה ראובן והעביר את מיטתו של יעקב אבינו מאוהלה של בלהה לאוהלה של לאה אמו. אומר רש"י במקום, בא ראובן וטבע עלבון אמו. אמר, אם אחות אמי הייתה צרה לאמי, שפחת אחות אמי תהיה צרה לאמי. הלך ובלבל את המיטה של יעקב אבינו. בלבל את המיטה, והתורה מעידה בפרשת ויחי שיעקב אבינו כעס עליו מאוד. היה ראוי ראובן, אומר התרגום, לזכות לבכורה, כוחי וראשית עוני. הוא היה ראוי להיות כהן והיה ראוי להיות מלך. שלושה דברים היה ראוי להיות ראובן כתוצאה מזה שהוא הבכור. את שלושתם הוא איבד. למה? אומר לו יעקב אבינו, פחז כמים אל תותר, כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצואי עלה. אומר רש"י, מה זה פחז? הפחז והבהלה אשר מיהרת להראות כעסך כמים האלו הממהרים במרוצתם. ההתנהגות שלך הייתה התנהגות של אדם מבוהל. פחז כמים. למרות שלנו אין הבנה בחטא של ראובן, שהרי הגמרא במסכת שבת, דף נ"ה, אומרת, כל האומר ראובן חטא אינו אלא טועה. אין לנו הבנה בחטא של ראובן. אבל יעקב אבינו אמר, אדם כזה לא ראוי להיות לא בכור, לא כהן ולא מלך. למה? מצאתי אצלך פחז, מהירות, בהלה. אומר הרמב"ן, השם של פחז זהו שם שניתן ליצר הרע. היצר הרע פועל תחת בהילות. איפה מצאת את זה, אומר הרמב"ן? בשני מקומות בש"ס. כאשר אותו נזיר מן הדרום, שהגיע אל הנהר וראה את הבבואה שלו בתוך הנהר, מה הוא אמר? פחז עלי יצרי. מה זה פחז? פחז זה לשון של בהילות. אדם בהול, אדם מבוהל, לא ראוי להיות כהן, לא ראוי להיות מלך.
כך אומר שם הרמב"ן, וכך מבאר בהרחבה רבנו בחיי. שוב, אנחנו לא מדברים על האישים, אין לנו הבנה באישים, כולנו מכירים את דברי הגמרא במסכת שבת, אומרת הגמרא, אם ראשונים בני מלאכים אנו בני אדם, אם ראשונים בני אדם אנו כחמורים, ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר. אנחנו לא מדברים על האישים, אין לנו הבנה בהם. אבל רבותינו במדרש שמופיע בשוחר טוב בתהילים, בפרק חבזיין, במזמור של דוד השם הורי ואישי, מביאים שמלאכי השרת שאלו את הקדוש ברוך הוא, למה נדחה שאול מן המלוכה? והקדוש ברוך הוא אמר להם, אני אראה לכם למה הוא נדחה מן המלוכה, ותבינו מה ההבדל בין שאול לבין דוד. המדרש שם נותן רק רמזים, אנחנו נרחיב את הדברים בפנים, כפי שכתוב בספר שמואל א' ושמואל ב', ונראה את ההבדל שבין שמואל לדוד, כפי שהקדוש ברוך הוא עונה תשובה למלאכי השרת. שאול ודוד. אומר הספר שמואל א', בפרק ח', עם ישראל מבקש מלך. עם ישראל מבקש למנות לו מלך, הוא פונה לשמואל ואומרים לו, הנה אתה זקנת, ובניך לא הלכו בדרכיך, אתה שימה לנו מלך לשופטינו ככל הגויים. מבקשים שימנה להם מלך, ושמואל מאוד כועס על הבקשה, והקדוש ברוך הוא אומר לו, שמע בקולם, והמלכת להם מלך. והקדוש ברוך הוא גם בוחר מעם ישראל, האדם היחיד שמתאים להיות מלך על ישראל. והיא איש מבנימין, ושמו קיש בן אביאל, בן צרור, בן בחורת, בן אביה, בן איש ימני, גיבור חי. ולא היה בן ושמו שאול, בחור וטוב, ואין איש מבני ישראל טוב ממנו, משכמו ומעלה, גבוה מכל העם. התורה מעידה שאין טוב ממנו לכהונה הזאת של המלכות. והקדוש ברוך הוא אומר לו, לשמואל, שהוא ישלח אליו את שאול, וששאול ימשך, והוא שלח אל שאול אל שמואל, וששמואל ימשך אותו למלך, וכך מופיע בפרק, תחילת פרק י'. ויקח שמואל את פח השמן, ויצוק על ראשו, וישקהו, ויאמר הלא כי משכחה השם על נחלתו לנגיד. כאן ממנה שמואל הנביא את שאול בדבר השם להיות מלך על ישראל. הוא מדריך אותו ללכת לקבל נבואה, להיות ביחד עם הנביאים ולקבל נבואה. הוא אמר לו, אחרי שתקבל את הנבואה תהיה לאיש אחר. הוא אומר לו כאן, ויהי כבואך שם העיר ופגעת חבל נביאים יורדים מהבמה, ולפניהם נבל וטוב וכינור וחליל והם המתנבים. וצלחה עליך רוח השם, והתנבית עמם, ונהפכת לאיש אחר. תקבל נבואה, ותהיה אדם אחר. הוא אומר לו כאן, והיה כי תבונה אותות האלה לך, עשה לך אשר תמצא ידיך, כי האלוקים עמך. ברגע זה תקבל סייעתא דשמיא מיוחדת. וכאן מזהיר אותו שמואל אזהרה. וירדת לפני הגלגל, והנה אנוכי יורד אליך, להעלות עולות, לסבוח זבחי שלמים. שבעת ימים תאכל עד בואי אליך, והודעתי לך את אשר תעשה. אתה תמתין לי שבעה ימים, אני אבוא אליך, ואנחנו ביחד נקריב שלמים ועולות, ואז אני אדריך אותך מה לעשות. עד כאן פסוקים שמופיעים בפרק ח', ט' וי'. בפרק י' ג' מספר הנביא, שמסביב לשאול נאספו 3,000 איש, ובינתיים הפלישתים באו להילחם כנגד שאול. ופלישתים נאספו להילחם עם ישראל, כמה הם היו? 30,000 רכב ו-6,000 פרשים, ועם כחול אשר אספה את הים לרוב. באו על שאול, הוא היה עם 3,000, הם היו עם 30,000 רכב, 6,000 פרשים, ועם שהיו כחול אשר אספה את הים. ויעלו ויחנו במחמש קדמת בית אבן. ואיש ישראל ראו כי צר לו, כי ניגש העם, והתחבאו העם במערות ובחבחבים ובסלעים ובצריחים ובבורות. עם ישראל נמלט כולו, כל אחד התחבא מפחד הפלישתים. חולפים להם 7 ימים, ויוכל 7 ימים למועד אשר, אשר שמואל, ולא בא. ולא בא שמואל הגלגל, ויפץ העם מעליו. המתינו 7 ימים, לא הגיע שמואל, כפי שהוא הבטיח שהוא יבוא להקריב את העולה ואת השלמים, וכל העם הלך משאול. ויאמר שאול, הגישו אליי העולה והשלמים, ויעל העולה.
הוא מבקש להגיש לו את העולה והשלמים, הוא רוצה להקריב אותם. שמואל לא הגיע, לפחות הוא יקריב לפני שהוא יוצא לקרב. ויהי כחלותו להעלות העולה, והנה שמואל בא, ויצא שאול לקראתו לברכו. איך שהוא מקריב את העולה, מגיע שמואל. ויאמר שמואל, מה עשית? למה הקרבת את העולה? ויאמר שאול, כי ראיתי כי נפץ העם עליי, ואתה לא באת למועד הימים, ופלישתים נאספים מחמש. מה אני יכול לעשות? כולם באים, תוקפים אותי. הייתי לבד, העם ברח. אמרתי, מה, אני אשאר עם העם לבד, אני אצא למלחמה בלי להקריב קורבנות? ואומר, אתה ירדו פלישתים אליי הגלגל, ופני השם לא חיליתי? אני אצא לקרב בלי שאני אקריב קורבנות? ואתאפק, ואליה העולה. התאפקתי והקרבתי את העולה. היה לי מסירות נפש מצידי להקריב את העולה לפני שאני יוצא לקרב. ויאמר שמואל אל שאול, נשכלת, לא שמרת את מצוות השם אלוקיך אשר ציווך, כי אתה הכין השם את ממלכתך אל ישראל עד עולם, ואתה ממלכתך לא תקום. ביקש השם לו איש כלבבו, ויצווהו השם לנגיד על עמו, כי לא שמרת את אשר ציווך השם. נדחה שאול מן המלוכה, אתה לא תהיה מלך, איבדת את המלוכה. עד כאן הפסוקים שמופיעים בספר שמואל א'. אומר המדרש בויקרא רבה פרק כ"ז בתנחומא פרשת אמור, תנו רבנן, על חמש דברים, על חמישה חטאים נהרג אותו צדיק, הכוונה לשאול, על שהרג את נוביר הכהנים, על שחמל על הגג, ועל שלא שמע לשמואל שנאמר שבעת ימים תאכל עד בואי אליך, ולא עשה כן, ואתאפק ואעלה העולה, ועל שדרש באו וידוני, ולא דרש את השם וימיתהו. המדרש מונה חמישה דברים שבגינם נהרג שאול. מופיע במדרש שוחר טוב בתהילים בפרק כ"ז, על המזמור לדוד השם אורי ואישי, שאלו מלאכי השרת את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מפני מה העדפת את דוד על שאול? בגלל שהוא לא שמע לשמואל, בגלל זה דחית אותו מן המלוכה? אמר להם, בוא אני אראה לכם מה ההבדל בין שאול לבין דוד. והמדרש מפנה לספר שמואל ב' בפרק ה'. שם מונה דוד להיות מלך על ישראל, והפלישתים שומעים שדוד המלך מונה להיות מלך, כל הפלישתים באים על ישראל. אומר הנביא בספר שמואל ב' בפרק ה', פסוק י"ז, וישמעו פלישתים כי משכו את דוד למלך על ישראל, ויעלו כל פלישתים לבקש את דוד, וישמע דוד וירד אל המצודה. וישאל דוד בהשם לאמור, האלה אל פלישתים? התתנם בידי? אני אצליח במלחמה, אני אצא לתקוף את הפלישתים? ויאמר השם אל דוד, עלה, כי נתון אתן את הפלישתים בידיך. צא לקרב, תצליח בקרב הזה. דוד יוצא לקרב עם החיילים שלו, לא כתוב כמה חיילים. הוא מתקרב, הוא מגיע למקום ששם החזית בינו לבין הפלישתים. לפני שהוא מתחיל לתקוף, הוא שואל את הקדוש ברוך הוא, וישאל דוד בהשם, ויאמר, לא תעלה, אל תתחיל לתקוף. הסבל אחריהם, ובאת להם ממול בחיים. והיה כשומעך את כל צעדה בראשי הבחיים, אל תחרץ, כי עד יצא השם לפניך להכות במחנה פלישתים. אומר הקדוש ברוך הוא לדוד, אתה לא פותח במתקפה. עד מתי? עד שאתה שומע רעש בראשי בחיים. שתשמע רעש בראשי האילנות, אז תתחיל לתקוף. כל זמן שאתה לא רואה את ראשי האילנות זזים, אתה לא פותח במתקפה. כך היה, המתין דוד המלך עד שהיה רעש בראשי בחיים, והתחיל לתקוף. ויעש דוד כן כאשר ציווהו השם, ויך את פלישתים מגבע עד בואכה גזר. עד כאן הפסוקים. וזה הפסוקים שמדבר עליהם המדרש בשוחר טוב בתהילים בפרק כ"ז. אומר המדרש, וכן אתה מוצא, בשעה שבא שמואל למשוך את דוד, היו מלאכי השרת מקטרגים לפני הקדוש ברוך הוא, ואומרים, ריבונו של עולם, מפני מה אתה נוטל מלכות משאול ונותנה לדוד? אמר להם, אני אראה לכם מה בין שאול לדוד. בואו תראו את ההבדלים שביניהם. מה ההבדלים?
שאול הלך ונשאל באורים ותומים, כיוון שראה את הפלישתים, אמר לכהן, אסוף את ידיך. ולא הספיק לגמור את הדבר שנאמר, ויהי, עד דיבר שאול אל הכהן. אבל דוד, בשעה שהפלישתים באים עליו בעמק רפאים, באותו שעה התחיל לשאול באורים ותומים, שנאמר, ויוסיפו עוד לעלות, וינטשו בעמק רפאים, וישאל דוד באלוקים עוד, ויאמר, לא תעלה, הסב מאחריהם, אין לך רשות לפשוט יד בהם, אפילו הם קרובים אצלך, עד שאתה רואה ראשי האילנות מתנענעים. שנאמר, ויהי כשומחה את כל הצעדה בראשי הפחיים, אז תחרץ. עד כאן דברי המדרש. ממשיך המדרש ואומר, כיוון שבאו הפלישתים, הפלישתים התקרבו אל דוד, ורואים אותם, הם התקרבו כבר למרחק מאוד קרוב, ולא היו רחוקים מהם אלא 8 אמות. 8 אמות זה 4 מטר ו-80 סנטימטר. אם הולכים לפי שיטה שמדובר ב-60 סנטימטר כמעט לאמה, במדרש ילקוט שמעוני כתוב, היו קרובים להם 4 אמות, 2.40 מטר בין דוד המלך לבין הפלישתים. אמרו לו ישראל לדוד, למה אנו עומדים? למה כולם עומדים? אף אחד לא יוצא לתקוף. אמר להם, נצטווינו מן השמיים שלא לפשוט יד בהם, עד שנראה ראשי האילנות מתנענים. ואם אנו מושיטים יד בהם והורגים אותם, מותר שנמות זכאים ולא נמות חייבים, אלא אנו ואתם נתלה עינינו להבינו שבשמיים. כיוון שנתנו ביטחון בקדוש ברוך הוא, נדנדו כל האילנות, מיד התחיל לפשוט יד בהם, שנאמר, ויעש דוד כן כאשר ציווהו השם, ויח את פלישתים. אומר הקדוש ברוך הוא למלאכי השורס, ראו מה בין שאול לדוד, מי גרם לדוד שינצל דיבורו של הקדוש ברוך הוא, שנאמר, נר לרגלי דבריך. מה המדרש בא לומר כאן, כפי שרבותינו מלמדים אותנו את ההבדל בין שאול לדוד? דוד המלך, הקדוש ברוך הוא אומר לו, עד שאתה לא רואה צמרות העצים זזים, מרחק של 2 מטר בינו לבין הפלישתים, הוא לא עושה כלום. פחד אימים, החרדה שיש לאדם ניצב 2 מטר מול פלישתים, הוא לא זז, כי הקדוש ברוך הוא אמר, אתה לא זז עד שאתה לא רואה את ראשי האילנות זזים. שאול המלך אומר לו שמואל, תמתין, אני אבוא אליך, נקריב ביחד העולה והשלמים. פלישתים מתקרבים, הוא לא מחכה, הולך ועושה מעשה, אומר הקדוש ברוך הוא נדחה מן המלוכה. אומרים רבותינו, זה מה שאמר יעקב אבינו לראובן, פחז כמים אל תותר, הבהילות שהייתה לך לעשות מעשה בשעה של בהלה ואובדן אשתונות, זה הפעולה שדחתה אותך מן המלכות, מן הכהונה ומן הבכורה. אומר הגאון רבי חיים שמואלביץ, דעו לכם שהיסוד של חטא העגל כולו נובע מאובדן אשתונות. בשעה שאדם נמצא באיבוד אשתונות, אין לו שליטה על הדעת שלו. ולכן הוא אומר, גדולי עולם נפלו בשעה של אובדן אשתונות. בשעה שהכניסו אותם לפינה, הם היו בחרדה, התמוטט עליהם עולמם, שם מצא השטן והיצר היכולת להיכנס ולהעביר אותם לא רק על דתם, לא רק על דעתם, אלא גם על דתם. מביא רב חיים שמואלביץ כמה מדברים, אנחנו נציג 2 מהם, ואחר כך נפנה לדברי גמרות מפורשות. רב חיים שמואלביץ מביא את מה שכתוב בתרגום יוינוסון בן עוזיאל לגבי קין. קין, אין לנו הבנה מי היה קין. קין, אומר הרמב"ן, נביא היה. קין היה האדם שהעלה בדעתו את הרעיון להקריב קורבן. רק במקום להקריב קורבן מן המובחרות, הוא הקריב מהדבר הפשוט ביותר. הביא מפרי האדמה, הביא פשטן, מן הדבר הירוד ביותר. אבל קין היה זה שאלה בדעתו להביא קורבן, זה היה רעיון שלו. לאחר שקורבנו של הבל התקבל, וקורבנו של קין לא התקבל, כמו שכתוב בפסוק, ואיש השם אל הבל ומנחתו, ואל קין ולמנחתו לא שעה, החליט קין להרוג את הבל. בפסוק כתוב, ויומר קין אל הבל אחיו. התורה לא כותבת מה הוא אמר לו, אבל הסיבור מה שהיה בין קין להבל מופיע בתרגום יונוס בן עוזיאל. הוא מביא את השיחה שלהם בהרחבה רבה. כותב, נקרא את הדברים בפנים, כמו שכותב התרגום יונוס בן עוזיאל. הוא אומר לו, לדין ולדיין,
כך אומר קין להבל, אחרי שקורבנו לא התקבל. אין דין ודיין, ולט עולם אחרן אין עולם הבא. ולט למתן טוב לצדיקיה, אין שכר טוב לצדיקים, ולט למפרע מן רשיעה. אי אפשר לתת עונש לרשעים. ענה הבל לקין, אי דין ואית דיין, יש דין ויש דיין. ואית עולם אחרן יש עולם הבא. ואית למתן אגר טוב לצדיקיה, ואית למית פרה מן רשיעה. ועל עסק פתגמה האלן, המו מתנצין על אנפי ברה. וקם קין אל הבל אחוי וטבע אבנה במצחי וקטלי. ויכוח בין קין להבל, אם יש עולם הבא, יש דין, יש דיין, אז זה קין אל הבל זרק לו אבן בראש והרג אותו. זה השיחה שהייתה בין קין להבל. שואל רב חיים שמולביץ, אני לא מבין. מדובר כאן על נביא אלוקים. אדם שמדבר עם הקדוש ברוך הוא, הוא בא ואומר אין דין ואין דיין? איך אנחנו יכולים להבין את זה? אומר רב חיים שמולביץ, ברגע של בהלה, ברגע של עיבוד אשתונות, אל תתפלא שקין שהיה נביא ירד מן הדרך וכפר בעיקר. רב חיים שמולביץ מביא גם את מה שהיה עם המגדף. אותו מגדף יהודי שהיה בנה של שלומית בת עברי למטה דן, היה אדם שהיה בתוך עם ישראל, הוא ביקש נחלה בתוך שבט דן. אמרו לו, אתה לא יכול לקבל נחלה בשבט דן. למה אתה לא יכול לקבל נחלה? כי כתוב בפסוק, איש על דגלו באותות לבית אבותם. ויות ואבא שלך הוא מצרי, אתה לא יכול לקבל נחלה, ויות ואתה לא יכול לקבל נחלה, לכן הוא יצא מבית דינו של משה רבינו, הוא יצא מפסיד, והוא לא יכל לקבל נחלה בשבטו של דן. באותו רגע שהוא יצא החוצה, הוא התחיל לקלל, וזהו המגדף שנידון למיטה. שואל רב חיים שמולביץ, הייתכן דבר כזה? אדם שהיה בתוך עם ישראל, הוא מגדף את הקדוש ברוך הוא. אומר רב חיים שמולביץ, אל תתפלא, כי ברגע שאדם נדחה מן הקהל, ברגע שאמרו לו שאין לו נחלה בתוך עם ישראל, באותו רגע שהוא אין לו נחלה בעם ישראל, הוא הלך וכפר בעיקר, כי זוהי התוצאה של אובדן אשתונות. הוא מדבר גם על עורפה, אין לנו את היכולת להיכנס לדברים שלו. נביא רק שני מקורות מדברי חז"ל בגמרא. בגמרא, בשני מקומות, האחד במסכת חגיגה והשני במסכת קידושין, שניהם עוסקים באותו אדם שאין לנו מושג בגדלותו. מדובר באלישע בן אבויה, התנא הגדול, רבו של רב מאיר. רבו של רב מאיר היה אחד מתוך ארבעה תנאים שנכנסו לפרדס. בן עזאי, בן זומא, רבי עקיבא ואלישע בן אבויה. ארבעה אנשים שנכנסו לפרדס. אומרת הגמרא, היחיד שיצא משם שלם היה רבי עקיבא. בן עזאי הציץ ומת, בן זומא הציץ ונפגע, אחר קיצץ בנטיות. מה היה לאלישע בן אבויה? מה קרה? על מה פתאום הוא הלך וקיצץ בנטיות וירד מן הדרך? הוא הצליח לראות בשמיים מה נעשה לפני ולפנים. הוא הגיע לראות מלאך, אחד המלאכים הגדולים שאנחנו מזכירים אותו בשעת תקיעת שופר, המלאך שנקרא מ-ט-ט ריש וו נון. המלאך הזה יושב בפמליה של מעלה וכותב זכויותיהם של ישראל. אמר אלישע בן אבויה, איך יכול להיות שמלאך יושב והרי אין ישיבה במרום אלא לקדוש ברוך הוא? ואם אתה רואה מלאך של יושב, מה פירוש הדבר מלאך יושב? פירוש הדבר שבשמיים יש שתי רשויות, לא רק רשות אחת, והחליט לרדת מן הדרך. זה דעה אחת בגמרא במסכת חגיגה. בגמרא במסכת קידושין דף למתת, אומרת הגמרא, הוא ראה ילד שהולך בשליחות אביו לשלח גוזלים, לשלח את האם ולקחת גוזלים, וירד משילוח הקן, ובדרכו בסולה מת. אמר אלישע בן אבויה, שני מצוות הוא מקיים. אחת של כבד את אביך ואת אמך שנאמר בברכת הימים, ואחת מצווה של שילוח הקן שנאמר בברכת הימים. אז איך יכול להיות שהוא יורד ומת, והוא לא ידע את הדרשה שדרשה, חז"ל דרשו לגבי בברכת הימים? אז הייתה לו שאלה, בגלל השאלה הזאת הוא ירד מן הדרך? יש אומרים לשונו של רבי חוצפיתא מתורגמן, הוא ראה אותה מתגלגלת באפר, ובגלל זה הוא ירד מן הדרך. בגלל שיש לך שאלה אחת אתה יורד מן הדרך? אומרים רבותינו, התשובה היא, כשבן אדם נמצא בעיבוד אשתונות, גם שאלה אחת
יכולה להספיק כדי לדרדר אותה. כך אומר רב חיים שמואלביץ במאמרו. יסוד נוסף שמופיע בגמרא במסכת סוטה, מספרת הגמרא על התנא רב יהושע בן פרחיה. רב יהושע בן פרחיה היה לו תלמיד אחד, שהם הגיעו פעם אחת לעיר אחת, קיבלו אותם בקבלת פנים נפלאה, באכסניה אחת. שיבח רב יהושע בן פרחיה את האכסניה שאירחה אותם. כמה נאה אכסניה זו. אמר לו אותו תלמיד, על מה אתה מדבר? איזה נאה? המאכסנת היא נאה, יש לה עיניים עגולות, היא בכלל לא יפה. אמר לו רבי יהושע בן פרחיה, רשע, בכך אתה עוסק, אתה מסתכל על אשת איש, הוציא 400 שופרות ונידע אותו, את אותו תלמיד. אומרת הגמרא, בכל יום היה מגיע אותו תלמיד לרבי יהושע בן פרחיה, ומבקש ממנו שיסיר ממנו את הנידוי, ולא רצה. הגיע יום אחד שהחליט רבי יהושע בן פרחיה, זהו, היום הזה נגמר הנידוי, אם הוא יבוא אני אקבל אותו. הגיע אותו תלמיד והיה רבי יהושע בן פרחיה באמצע קריאת שמה. הוא היה באמצע קרישמה, הוא עשה לו סימן שימתין. היה בטוח התלמיד שהוא אומר לו לך, ובאותו רגע שהוא הבין את הרמז שהוא אומר לו לך, הוציא לבנה, אומרת הגמרא, זקף לבנה והשתחווה לה. איך אנחנו מבינים דבר כזה? אומרים רבותינו, על אותו יסוד שהמגדף, באותו רגע שדחו אותו ואמרו לו, אין לך נחלה, הוא אמר, אם ככה אין לי מה להפסיד. ובשעה של איבוד השתונות, גם גדולים יכולים ליפול. הגמרא מספרת, מי הוא אותו תלמיד? זהו ישו, אומרת הגמרא. ישו הרשע, שיש מחלוקת בסדר הדורות, אם זה אותו ישו, ראש הנוצרים או לא, אבל בכל אופן, זה מה שנדע אותו תלמיד, שנקרא ישו, הכל התחיל, בגלל שברגע של נפילה, ברגע של איבוד השתונות, הוא ירד מן הדרך. כלפי מה הדברים אמורים? לגבי הדברים הנוגעים אלינו. כדי להיכנס ליסוד דבר מעניין מאוד, שרבותינו רוצים ללמד אותנו, ישנו ספר שנקרא אוזניים לתורה. את הספר הזה כתב רב זלמן סורוצקין, הוא מביא פסוק שמופיע בפרשת בחוקותיי, שם מופיע הקללות, שנתקללו עם ישראל, ממתת כללות המופיעות בספר תורת כהנים. הוא מדבר על הכללה הראשונה שמופיעה שם, אומרת התורה. ואם בחוקותיי תמאסו, ואם את משפטיי תגאל נפשכם, לבלתי עשות את כל מצוותיי, להפרכם את בריתי. מה העונש הראשון? אומרת התורה. אף אני אעשה זאת לכם. והפקדתי עליכם בהלה. אומר רב זלמן סורוצקין, העונש הראשון שמופיע בכללות שמופיעות בתורה לאדם שלא שומע בכל מצוות השם, מהו בהלה? אין לנו מושג, כותב רב זלמן סורוצקין, עד כמה ישנו כללה באדם שכל הזמן ממהר. יסוד הבהלה והמהירות זה שורש אבן היסוד של היצר הרע. היצר הרע, התכלית שלו, לעבוד במהירות ובבהילות. עיקר התביעה של הקדוש ברוך הוא על חטא העגל, הוא על הבהילות. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, שרו מהר מן הדרך. למה הם עשו את זה מהר? מה הם יערו כל כך? יש להם שאלה, משה רבינו לא בא, נכון. אבל מה המהירות, מה הבהילות לעשות עגל? מה דחוף כל כך? היצר הרע, השיטה שלו, לעבוד בבהילות. וכאן ממשיך רב זלמן סורוצקין ואומר, יסוד, שאנחנו ניקח את היסוד שלו ונעתיק אותו אל ימינו שלנו. הוא מדבר על ימיו שלו, ואנחנו נעתיק את זה לזמננו שלנו. הוא כותב שם בספרו, שבדור ההוא התחיל הנושא של מהירות על ידי הרכבת. פעם הוא אומר, נסו עם סוס ועגלה ממקום למקום, לקח יומיים, היום הוא אומר ברוך השם רכבת כמה שעות אתה מגיע למקום. זה נותן לאדם צורך להיות מבוהל. הכל לוקח לו, פעם הוא אומר כשהיה רק סוס ועגלה אף אחד לא חשב שיש משהו אחר, הוא לא מהר לאף מקום. כשהתחיל הרכבת, התחילו האנשים לומר חבל על הזמן, ניסע עם רכבת. היום ברוך השם יש מטוסים, אין זמן בכלל, הכל הולך במהירות עצומה. הוא ממשיך ואומר שם דבר נורא, בואו תחשבו אתם,
כמה זמן לקח פעם לבשל. כל אחד ואחד יודע מאיתנו ששמים סיר, לוקח 3-4-5 שעות עד שאוכל מוכן, יכלו לעשות ב-8 בבוקר, להשאיר על האש, לחזור בצהריים, האוכל מוכן. היום הוא אומר, היום דור של מיקרוגל, הכל טורבו, הכל הולך מהר, בשעה יש לך הכל מוכן, לא נותנים לך זמן, הכל נעשה בבהילות. פעם היית רוצה לחמם מים, היית לוקח קומקום, שם על האש, רבע שעה, 20 דקות, יכלת לשבת עם עצמך, לחכות עד שיש מים רתוחים. היום יש לך מיחם, דקה וחצי, יש לך קפה. הכל נעשה בבהילות, הכל נעשה במהירות. פעם הוא אומר, הוא לא אומר בספרו, אבל הוא אומר שפלאי הטכניקה מתפתחים בצורה כזאת רק להיות תחת בהלה, כי זה יסוד הסטרא אחרא, זה יסוד היצר הרע. מי מאיתנו לא זוכר, 40, 45 שנה אחורנית, למי היה טלפון? אחד בשכונה, שניים בשכונה, שהיה להם טלפון, היית משאיר אצלהם הודעות, היה עושה גמח להשאיר אצלו הודעות. היום מתחננים אליך, קח טלפון, 2-3 קווים בתוך הבית, 4 קווים בתוך המכנסיים, אתה לא יכול לזוז רגע אחד בלי חשיבה. 18 אתה לא מסוגל להתפלל, אתה רואה אנשים באמצע התפילה רוקד להם המכנסיים, לא נותנים לו להתרכז בברכה אחת בצורה שפויה. אומר רב זלמן סורוצקין, זאת הכללה של והפקדתי עליכם בהלה, לא לתת לך רגע אחד של שקט. אומר הסטרא אחרא, אם אני אתן לך רגע של שקט, אתה תתחיל לחשוב. אם תתחיל לחשוב, לא תעשה דברים שנעשים תחת בהלה. אומר הקדוש ברוך הוא, והפקדתי עליכם בהלה. זו הכללה מספר אחד שהקדוש ברוך הוא מקלל את ישראל, שלא תהיה לכם שלוות הנפש. באים רבותינו ואומרים את היסוד הנפלא, שהיסוד הזה מחייב כל אחד ואחד ללמוד את היסוד הנפלא שמופיע בדברי רבותינו, בדברי מדרש בפרשת שמיני. הזכרנו קודם שבעל הטורים מזכיר שפעמיים בתורה מופיע המילה בושש. פעם אחת הוא מופיע אצל משה, פעם אחת אצל סיסרא. אבל במדרש רבה ובראשית רבה פרק י"ח עוד ו' מחבר המדרש לא רק את סיסרא עם חטא העגל, גם את אדם הראשון. אמר רבי לעזר, שלושה הם שלא המתינו בשלוותם. שלושה אנשים לא המתינו, היו בהולים לעשות דברים מסוימים. אדם, ישראל וסיסרא. אדם שנאמר ולא יתבוששו. בא שש שעות, והוא בשלוותו. ישראל שנאמר, וירא העם כי בושש משה. בא שש שעות ולא בא משה. למה מתכוון המדרש? רבותינו מלמדים אותנו יסוד, והיסוד הזה מופיע בפרשת שמיני בתנחומה, הוא מופיע גם ברבה בפרשת קדושים בסגנון קצת שונה, אבל היסוד העיקרי מופיע כאן בתנחומה פרשת קדושים. ישנה מצווה בתורה של אורלה, שלוש שנים לאחר שאדם זורע, אחר שאדם נוטע אילן, שלוש שנים העץ הזה אורלה. בשנה הרביעית הוא נטע רבעי. למה בא האיסור הזה של מצוות האורלה? למה צריך לחכות שלוש שנים? אומר המדרש, ומעת שעמדו ישראל על הר סיני, הרבה להם תורה ומצוות, ליתן להם שכר טוב. אם כן, למה לא ציווה לאדם הראשון? אמר הקדוש ברוך הוא, אדם הראשון מצווה קלה ציוויתי אותו ועבר עליה. וכל המצוות האלה, איך יכול לקיים אותם? בו ביום שנצטווה, בו ביום עבר עליה, ולא היה יכול לעמוד בציווי שעה אחת. כיצד? ברא הקדוש ברוך הוא את האדם. אמר רב יהודה בן פדיה, בשעה ראשונה עלה במחשבה, בשנייה נמלך במהלכי השרת, בשלישית כינס אפרו, ברביעית גיבלו, בחמישית רקמו, בשישית העמידו גולם, בשביעית נפח בו נשמה, בשמינית הכניסו לגן עדן, בתשיעית ציווהו, זה אכול וזה לא תאכל. בעשירית עבר על ציוויו, ב-11 נידון, ב-12 נתגרש מגן עדן. הווי שלא עמד בציווי שעה אחת. אמר רבי יהודה בן פדיה, מי יגלה אפר מעיניך האדם הראשון, שאתה לא יכול לעמוד בניסיונך אפילו שעה אחת, והרי בניך משמרים כל המצוות שניתנו להם ועומדים בהם. אחד עומד ונוטע, מעדר, מנקש, מזמר, שורה, משקה, ורואה פירות נטיותיו מבקרות, וקופץ ידו ואינו תוהם מהם. לקיים מה שנאמר, שלוש שנים יהיה לכם. ואדם הראשון נאמר לו, מזה אכול ומזה לא תאכל,
ולא יכול לעמוד בציוויו אפילו שעה אחת, אלא כמו שנאמר, ותיתן גם לאישה אימה ויוכל. ויוכל. עד כאן דברי התלחומה, הוא ממשיך, אבל אלה הדברים שקשורים אלינו. באים רבותינו ואומרים יסוד נפלא. אומר האור החיים הקדוש בפרשת קדושים, לאחר הציווי על מצוות העורלה, מופיע האיסור לא תאכל על אדם. לא תאכלו על אדם. אומר האור החיים הקדוש. ויקרא פרק י"ט, שמח הכתוב מצווה זו למצוות עורלה, לרמוז למה שאמרו חז"ל. כי האדם הראשון חטא באכילת עץ הדעת קודם זמן התירו שהיה בבחינת עורלה. עץ הדעת היה מבחינת עורלה, היה אסור לאכול ממנו. עד מתי? עד שבת. אם היה ממתין עד שבת, היה יכול לאכול ממנו ביתר. היה ממתין עד ליל שבת, היה מקדש על היין של עץ הדעת. לשון האור החיים הקדוש, המקור של הדברים זה הארי. יוצא שהאדם לא יכל להמתין. אדם לא יכל להמתין עד שבת, הוא חטא באכילה מעץ הדעת, בגלל זה קיבלנו את מצוות העולה, אנחנו ממתינים 3 שנים. האדם הראשון לא יכל להמתין, חווה היא זאת שהשקטה את האדם הראשון, על פי השיטה שזה היה גפן, מן הענבים סחטה ונתנה לו, כמו שאומר המדרש. כתוצאה מחטא האדם הראשון, אומרים חז"ל, הגיע עניין הנידה והזיבה לאישה. כל העניין של טומאת הנידה וטומאת הזיבה בא כתוצאה מחטא אדם הראשון. אלמלא חטא אדם הראשון הייתה אישה יולדת בכל יום ויום, כמו שהגמרא אומרת מסכת שבת, עתידה אישה שתלד בכל יום ויום, ואז לא שייכת לה טומאה. כל טומאת הנידה הגיעה כתוצאה מחטא אדם הראשון, כתוצאה מזה שחווה לא יחטא לחכות עד שבת ולתת אז לאדם הראשון לאכול מעץ הדעת. אם מיהרה, היות ומיהרה, זה החטא שנובע, יסוד חטא האדם הראשון. מיהרה, אומר המדרש, ולא התבוששו, לא יכלתם לחכות. אומרים חז"ל, בגלל זה תקנו לאישה לטהר את עצמה, לבעלה, היא צריכה לחכות ימים ולספור ולהמתין עד הרגע שהיא תוכל להיטהר. את לא יכל לחכות בחטא אדם הראשון, עכשיו תמתיני עד מתי שתוכלי להיטהר לבעלך. מעמד הר סיני נעשה במתינות ובהכנה. מעמד הר סיני היה תכונה של התכוננות לקראת מעמד הר סיני. במעמד הר סיני, אומרת הגמרא במסכת שבת, דף קמ"ו, פסקה זו המתן של ישראל. החטא של אדם הראשון התקלה, עם ישראל חזר לטוהרתו כפי שהיה לפני חטא אדם הראשון. אני אמרתי אלוקים אתם ובעליון כולכם, המוות פסק מעם ישראל. מתי חזרה הזוהמה? בחטא העגל חזרה עם ישראל לזוהמתן. למה זה חזר? כי מהיסוד של חטא אדם הראשון נובע מזה שלא המתינו. באותו רגע שלא המתינו למוישה רבינו, כי בושש משה לרדת מן ההר. אם לא המתנתם למשה, אז הזוהמה של חטא אדם הראשון, שהייתה מחוסר ההמתנה לשבת, חזרה בחטא העגל. אומר הספר אמונת איתך, ולכן אנחנו ממתינים עד היום, ואף על פי שהתמהמה, אחכה לו בכל יום שיבוא. לא יכלתם לחכות עד שמשה רבינו חזר, אם הייתם ממתינים אז. משה רבינו היה יורד עם הלוחות הראשונות, היינו נכנסים לארץ ישראל, היינו כבר 2,000 שנים בתוך הגאולה השלמה. מיהרו, מיהרו, שכחו כל, אומר הקדוש ברוך הוא, שרו מהר מן הדרך. המהירות והפזיזות זה היסוד של הסטרא אחרא, כאן יסוד העבודה שלו. כותב ספר חסידים בשתי מקומות, אחד מהם מופיע בסימן פ"ג, השני מופיע בספר חסידים, אי אפשר להקריא אותו בציבור, אבל מי שירצה יעיין בספר סידים בסימן תרנ"ה, הוא מרחיב שם איזה סיפור נורא שהיה כתוצאה מאדם שקיבל צוואה וקיים אותה. אבל קודם כל נאמר את הצוואה. אומר הספר סידים סימן פ"ג, אל תבהל ברוחך לכעוס. איש חסיד ציווה לבנו בפטירתו, כשם שכיבדתני בחיי, קם תכבדני לאחר מותי. אדם אחד ציווה את הילד שלו, כמו שכיבדת אותי בחיים, כך תכבד אותי לאחר מוות. במה? וקיים מצוותי, ותלין כעסך לילה אחד, ועצור ברוחך, שלא תדבר כלל בשעת הכעס. היסוד הזה שאומר הספר חסידים, אדם שהוא כועס, הוא נמצא במצב של איבוד עשתונות.
אדם מבוהל עושה פעולות שהוא לא היה מעיז לעשות אותן ברגע של שפיות הדעת. אומר האבא לבנו, לעולם אל תקבל החלטות שאתה כועס. לך לישון, תקום בבוקר עם מוח צלול, תקבל החלטות. היסוד של זה, אומרים המפרשים שם בספר חסידים, מופיע במה שאמר מוישה רבנו לקורח. בוקר ויודע השם את אשר לו. לכו לישון, תקומו בבוקר, יכול להיות שהמחשבה שלכם תהיה שונה. באים רבותינו ואומרים, דע לך, עם שלם, 3,000 איש עושים עגל, 597,000 איש עומדים מן הצד, לא אומרים כלום. איך אפשר להבין את זה? כך נראה עם שאיבד את העשתונות שלו. אדם באיבוד עשתונות נמצא בשיתוק. אדם באיבוד עשתונות עושה מעשים שלעולם הוא לא יעשה אותם. זה בא לומר לנו עד כמה אדם צריך להיזהר שלא לאבד את עשתונותיו. לסבא מקלם יש מאמר שלם שגדולי עולם התנסו כיצד הם נמצאים ברגע של חרדות, ברגע שאדם נמצא בתשטוש הדעת, כיצד הם מתנהגים. מצאנו את זה אצל שאול ודוד. שאול נדחה מן המלוכה, אומר המדרש בשוחר טוב. למה? הוא נכנס לפחד. והתאפק ועליה עולה. הוא אומר, התעליתי על עצמי, הקרבתי את העולה. הוא אומר לשמואל, כי לא הגעת. אומר הקדוש ברוך הוא, זה קבלת החלטה תחת פחד וחרדה. אתה מלך לא תוכל להיות. כמו שאומר יעקב אבינו לראובן, פחז כמים אל תותר. יש לך בהלה ופחד, אתה מלך לא יכול להיות. היסוד הזה בא ללמד אותנו עד כמה צריך להיות בשלוות הדעת ולהלין כעסו, לא לקבל החלטות תחת חרדות. כאשר אדם הראשון חטא בבהלה, אדם הראשון נפחד ועשה דברים בבהילות, היינו צריכים להמתין עד מעמד הר סיני כדי לחזור לתיקון של הזוהמה של חטא אדם הראשון. חטא העגל החזיר לנו את הזוהמה, ועד היום אנחנו צריכים להמתין, ואף על פי שיתמהמה, אחכה לו בכל יום שיבוא. נתחזק כולם בעניין של אי-עיבוד עשתונות, של קבלת החלטות מתוך שלוות הדעת, ונזכה כולנו בעזר השם לביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן. רבי חנן מהקל שאומר, רוצה הקדוש ברוך הוא לזעקו את ישראל, לפי קריב יותר המצווה שנאמר, אני לא יכול את זה מהנצית כה ידי, תוי רובי ידיו. משכו את החוט. זה עבד?